ברוך הבא, פרופסור אריה צבן, נשיא אוניברסיטת בר אילן. ברוכה נמצאת. אם תוכל לשתף אותנו בתחום המחקר שלך. בהכשרה שלי אני כימאי, אלקטרוכימאי, זה פרק בתוך הכימיה. ואני התעסקתי עם תחום שנקרא ננו-טכנולוגיה, והשתמשתי בננו-טכנולוגיה כדי לפתח מערכות שקשורות בקיימות. בעיקר מערכות שיודעות להפוך את אנרגיית השמש לאנרגיה חשמלית, מערכות שיודעות לעשות סוללות, שיודעות לצבור את האנרגיה הזאת. מתי לראשונה פגשת את הרב זקס? הפעם הראשונה שפגשתי אותו היה בפעם הראשונה שתרגמו ספר שלו לעברית. פתאום קראתי חומרים, פתאום קראתי יהדות, פתאום קראתי פילוסופיה, חשיבה שהייתה מאוד מיוחדת עבורי. הייתה מאוד התאימה לי. הרגשתי שהיא מדברת אותי, שהיא מתאימה לי. ואחר כך פגשתי אותו פיזית, גם פה באוניברסיטה כשהוא הגיע, וגם בביתו בלונדון. זה מרגש מאוד לפגוש כזאת כמות של ידע, הבנה, כאלה ניסוחים. ולנהל שיחה כזאת זה אירוע מאוד מאוד מיוחד, לפחות היה עבורי. וכשאתה מדבר על הספר, אני מניחה שאתה מתכוון לספרו השותפות הגדולה, שמוקדש להרמוניה בין הדת למדע. זה באמת ספר מאוד מיוחד, מאוד משמעותי עבורי. לפני אי אלו שנים אני הלכתי לתת הרצאה בדיור מוגן. דיברתי איתם על מדע, על ננו-טכנולוגיה, אנרגיה. בסוף ההרצאה, במסגרת השאלות, אחד האנשים שאל אותי, איך זה מסתדר לי להיות אדם דתי ולעסוק במדע? והאמת שאני אף פעם לא ממש התעסקתי עם השאלה. ועניתי מה שעניתי. וכשפגשתי את הספר, התחלתי להבין את השאלה. לא רק את התשובה, אלא גם את השאלה. והספר הזה, כל עיסוקו, או רוב עיסוקו, הוא להסביר את שני העולמות האלה, של הדת והמדע, ולהראות שהם לא מתנגשים אחד עם השני בשום צורה. הם בעצם משלימים אחד את השני. נהגתי להסתכל על דת ומדע במובנים של המדע הוא בהגדרה אד-הוקי. הוא אומר שאנחנו מבינים את העולם הכי טוב שאנחנו מבינים אותו עכשיו, ואם יבוא מישהו ויראה שהוא אחרת, אז זה 100%. ואנחנו נעבור להבנה הבאה. העולם הוא מה שאנחנו מבינים כרגע. ואולי נשתמש בקטע שאני הכי אוהב לצטט מהרב זקס. המדע עוסק בהסברים. הדת עוסקת בפרשנות. המדע מנתח. הדת משלבת. המדע מפרק דברים למרכיביהם. הדת קושרת אנשים יחד במערכת יחסים של אמון. המדע אומר לנו מה ישנו. הדת אומרת לנו מה צריך להיות. הרב זקס, בהרצאה שלו פה בבר אילן, דיבר על זה שבדרך כלל נהוג לייחס את שני הדברים האלה לשתי העונות שונות שיש לנו במוח. שעונה אחת היא זאת שחושבת את הצורה המדעית יותר. היא מנסה להבין, לפרק דברים, באופן כללי, לראות איך הם עובדים, או את הפיזיות שלהם. והעונה השנייה יותר עסוקה במשמעויות, באנשים, ברגישויות, בחיבורים. הוא אמר שאדם עולה במדרגות, או נעשה יותר ויותר מורכב, יותר ויותר מיוחד, ככל שהוא מצליח לחבר את שתי העונות האלה, לשלב אותם אחת לתוך השנייה. ככה הוא עולה ומתפתח. הוא אגב אמר באותה הזדמנות שהוא מעריך מאוד את אוניברסיטת בר אילן, כי זאת אוניברסיטה שמצליחה לשלב את שתי העונות האלה ביחד. Where I think I disagree with Richard is that Richard sees religion and science inevitably in conflict. And I see them as two different sorts of things altogether.
Science can tell us about the origin of life. Religion tells us about the purpose of life. Science explains the world that is. Religion summons us to the world that ought to be. We need science to understand the universe and religion to guide our way within it. From the world as it is to the world as it ought to be. A world of peace, justice, compassion and love. When we, God's creations, honor God, our creator. הוא אמר לי גם את זה על בר אילן, על הלוגו שבעצם משלב בתוכו, כן. הלוגו, גם מיקרוסקופ וספר תורה. ושניהם נמצאים ביחד, הם לא מפריעים אחד לשני, להפך, הם בשותפות אחד עם השני. וזה, המורכבות הזאת היא מה שמאפשרת לנו לעלות במדרגות ההסתכלות הכללית, לא רק על הטבע, אלא על העולם שלנו, שמכיל גם אנשים ומשמעות ומורכבויות. And I bless you and I bless science for giving us the kind of complex insight into the nature of life, the nature of the human brain, and I find this wondrous, and I think you find it wondrous, and we both react with something like awe, which I give a religious name to and you don't. הננו-טכנולוגיה זה עולם שלם ומאוד מאוד מיוחד, שנולד מההבנה שלנו שבשלב מסוים, כשאנחנו מתחילים לקחת ולהקטין חלקיקים לממדים מאוד קטנים, אנחנו נכנסים לאזור שבו תכונות החומר תלויות בגודל. אם אני לוקח גוש של זהב, איזה צבע יש לו? זהב, נכון? ואני אתחיל לחתוך אותו. אני אטחן אותו לחלקיקים קטנים. ואני ארד לחלקיקים שהם בגודל של מילימטר. יהיה לו צבע של זהב. וחלקיקים של מיקרומטר, שזה אלפית המילימטר. עדיין יהיה לו צבע של זהב. אבל כשאני אתחיל להגיע לאזור של הננומטר, שזה מיליונית, אז שמה, באזור ה-80 ננומטר, הזהב נהיה אדום. ואם תקטיני אותו באזור ה-60 ננומטר, הוא יהיה ירוק. וב-40 הוא יהיה סגול. וכל אחד מהם יש לו תכונות קצת שונות. זה באמת דוגמה נפלאה לפירוק הדברים והבנת השינוי. נכון. במציאות דרך הפירוק הזה. פתאום נפתח לנו עולם חדש. ויכולנו פתאום לעשות דברים שלא יכולנו לעשות קודם, כי היה לנו עוד הרבה יותר חומרים. הם היו שם תמיד, אבל לא ידענו עליהם. ההתפתחויות משמעותיות, אבל השאלה היא מה המשמעות שלהם. אני בחרתי מה אני רוצה לחקור, מה אני רוצה לעשות, ממקום של משמעות. כמדען, יש לי מרחב אפשרויות מאוד גדול, אבל הבחירה להתעסק בקיימות היא בחירה שבאה מהעונה השנייה של המשמעות. ופה, הדברים האלה של הרב זקס, שסידרו לי את הכל כל כך טוב, תנו את ההבנה הזאת, שהמדע יגיד לי איך הדברים עובדים, והדת תפתח את המשמעות, את החיבור בין האנשים, את הרגישויות, את הדברים האלה. Science practices detachment. Religion is the art of attachment, self to self, soul to soul. Science sees the underlying order of the physical world. Religion hears the music beneath the noise. Science is the conquest of ignorance. Religion is the redemption of solitude. היית אומר שהמחשבה הדתית, היהודית ספציפית, צריכה להתעדכן במקביל של ההתפתחויות הטכנולוגיות. כאילו שהיא צריכה להיות. אני בטוח בזה. החשיבה הדתית, בכל הדתות, צריכה להתפתח מהחשיבה המדעית שמתפתחת. אין מה להשוות. אדם היום, ובכוונה אמרתי אדם, לאדם לפני 50 שנה. מבחינת הידע שלנו, מבחינת האפשרויות שעומדות בפנינו, הן שונות. ולכן הדת צריכה להתייחס לזה.
לשינוי הזה, כמו שהמדע צריך להתייחס לחשיבה שרואה את האנשים מעבר לעובדות. אז מאוד התעניינתי בזה שהזכרת את נושא הקיימות, כי לי זה נשמע דוגמה נפלאה של מה שהרב זקס מביא על לקיחת אחריות. גם המחשבה שאנחנו לא נחשוב רק עלינו ועל המציאות שלנו עכשיו, אלא גם על העתיד. וזה יכול בעצם להביא גם את ההתפתחויות בתחום הזה של קיימות, וגם להביא אותם בדיאלוג ביחד בנושא נכון, הקיימות. נכון. ואנחנו רוצים לפתח את זה פה עם המכון החדש, במחלקה לפילוסופיה יהודית, נכון של מאוד. קיימות. המכון החדש שאנחנו הקמנו, הוא נולד בדיוק מההבנה הזאת שיש איזשהו פיגור בחשיבה הדתית-יהודית בעולם הקיימות אל מול מה שקורה בעולם המדע. הפיגור נובע מזה ששאלת הקיימות פורצת בצורה מאוד חריפה ב-50, 60, 100 שנה האחרונות, בגללנו, בגלל האנשים, בגלל הדרך שבה אנחנו חיים בעולם, בגלל התיעוש, בגלל כל מיני דברים שאנחנו הכנסנו לתוך העולם, והוצאנו אותו בשיווי משקל. והדעת צריכה לעקוב אחרי העניין הזה, כי היא בטוח שמה. היא בטוח יהיה לה מה להגיד. אבל היא, כאילו, זו שאלה שמשאירים אותה לקדוש ברוך הוא לטפל בזה. ואנשים לא לגמרי חשובים פה. אני חושב שהרב זקס נכנס פה בצורה מופלאה לתוך העניין הזה, כחלק מתיקון עולם, כחלק מהאחריות, כחלק מהשאלה שלנו כאנשים בתוך העולם, גם במובן החברתי, גם במובן הלאומי, גם במובן הדתי, בכל השאלות הכלליות, שבסוף הן אומרות, כולנו חיים על כדור אחד, והאקלים לא מעניין אותו גבולות, והאטמוספירה, וה-CO2, וכל השאלות הגדולות האלה לא מתעניינות לא בגבולות, לא בדתות, לא בזה. הן רואות את הכל כמכלול אחד. הוא יכל לראות את זה. ולדבר על זה שיש לנו אחריות כוללת כחובה דתית, כמחויבות יהודית שלנו, כאנשים, לטפל גם בנושא הזה. תודה רבה, פרופסור צבן. תודה רבה.